יכול למנוע ממחבל להיכנס לפרדס, להגיע לכאן, לאסוף מודיעין, לזרוק רימון. עד שאנחנו נגיב, הוא כבר ישן בבית שלו בשכם. ויאלו לכן נבדני את עאו שג'ר אל-למון, לאנו למונתק בשקלו חטר על האם, ابن الستة وستين وزير الأمن تبعهم اللي ساكن بالك. شو وين واحد يكون جار وزير أمنهم ها؟ فيش عندي رزق ثاني غير هالبيارة. توفات أوتي؟ بمات؟ ما سينو لا؟ أقريب ما يتكون عيتم بباردس. لاما؟ مبوخدين شازا مخبل استنان ما باردس لتوق شتخ إسرائيل. لجيوني لو؟ أسור لخ להיות פה, לא מבינה. יהיו לך בעיות. איך קוראים לך? סלמה. אני איתמר. אבל קוראים לי זריזי, כי... טוב, לא משנה. את חייבת ללכת. שלח לי, אני עושה ששרתי. עצי לימון, שר ביטחון, קומבינציה קטלנית. העצים צריכים לעקר. עוד דבר.